מסך TSD הוא עזר הניווט העיקרי שלנו במסוק. נוכל לראות שאנחנו במסך הראשי כאשר TSD מסומן. אם ניכנס למסך משני, ה-TSD כבר לא מסומן. עכשיו הוא כן מסומן, אז אנחנו במסך ראשי. כפתור Map יאפשר לנו לשנות שכבות על המפה, אם זה מפה לוויינית, אם זה מפה טופוגרפית. וזה עוד סוג של צ'ארט, מפה של צ'ארט. בנוסף במסך מפ נוכל לשנות את האוריינט, את הכיוון, ביחס לצפון או ביחס למסוק. נחצה שוב על מפ, תחזור למסך הראשי. הכחול, הסימון הכחול זה האונצ'יפ, זה איפה המסוק שלנו, כאשר הצ'ופצ'יק למטה זה הזנב של המסוק. RT מסך ראוט תאפשר לנו לערוך ראוט ולשנות כיוון לנוצדיק, לשנות בעצם לנוצדיק שאנחנו רוצים לטוס אליו. מסך פוינט תאפשר לנו להוסיף נקודה במפה. ACQ זה ה-acquisition שבחרנו. CAQ זה cursor acquisition, אם נרצה לעשות acquisition עם העכבר. Freeze תעצור את המפה איפה שאנחנו נמצאים. CTR תשים אותנו את ה-on-ship בסנטר, במרכז. הכפתורים האלה משמשים כזום במפה. אם נלך למפה סאטלייט, יהיה לנו זום. למעלה מימין מסמן גודל כל ריבוע במפה. עכשיו זה 200 מטר על 200 מטר. למעלה מסמן כיוון שלנו כרגע, כיוון 150. למטה כיוון לנו צדיק, כרגע אין לנו צדיק אז כתוב 0. show יאפשר לנו לסנן דברים במפה או להוסיף. ופן תאפשר לנו לזוז במפה חופשי ולחפש נקודות.